היי לכולם, היום אני רוצה להתחיל לדבר על עניין מאוד מאוד מרכזי בעולם המוזיקלי. לעניין הזה קוראים שפת המקצב. מן הסתם כשאתם שומעים מוזיקה אתם מבינים שהיא מורכבת מצלילים יותר ארוכים ויותר קצרים, ובשביל שנוכל לתקשר אחד עם השני בכתיבה ובקריאה של הצלילים, לפני מאות שנים נוצרה שיטה שנקראת שיטת כתיבת התווים, תווים כמו שאנחנו מכירים אותם. יחד עם ההתפתחות של כתיבת התווים, וככל שהמוזיקה נעשתה גם יותר מורכבת מבחינת אורכי הצלילים, נוצרה גם שיטה שנועדה להביע את אורכי הצלילים. את האורך שלהם, כמה הוא קצר, כמה הוא ארוך. לשיטה הזאת קוראים שפת המקצב. למעשה שפת המקצב לא בנויה על תזוזה של הצלילים על גבי החמשה עצמה. אנחנו נזהה את אורכי הצלילים לפי הצורה שלהם בעצם. כל צורה כזאת נקראת ערך ריתמי. היום אנחנו נתמקד בשלושה ערכים ריתמיים. הראשון יהיה רבע, השני יהיה חצי, והאחרון יהיה שלם. כשאנחנו קוראים קצב, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לשים לב אליו הוא המשקל. המשקל בעצם אומר לנו כמה פעמות יש בכל תיבה. בארבעה רבעים לדוגמה, בכל תיבה אנחנו נצטרך לספור עד 4. 1, 2, 3, 4. בואו נתחיל עם הערך הריתמי, רבע. אני אספור תיבה אחת לפני שאני מתחיל, ואנחנו נשאיר את התיבה הזו. 1, 2, 3, 4. טה, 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 טה. כרגע שרנו תיבה אחת של 4 רבעים, כשהערך הריתמי היחיד שהיה לנו כאן הוא רבע. גם עכשיו יש לנו כאן רק ערך ריתמי אחד, ולערך הזה אנחנו נקרא חצי. חצי שווה בדיוק 2 פעמות. חצי אחד שווה 2 פעמות. הוא בדיוק כפול מהערך הקודם עליו דיברנו, הרבע שהיה שווה פעמה אחת. שוב אני אספור תיבה אחת מראש ואנחנו נשאיר את התיבה. 1, 2, 3, 4. טה, טה. הערך הריתמי האחרון עליו נעבור הוא השלם. גם האורך שלו הוא בדיוק כפול מהערך הקודם אותו למדנו, שהוא החצי. השלם הוא צליל שמכסה תיבה שלמה של 4 רבעים. אז שוב אני אספור תיבה שלמה מקדימה ואשאיר את התיבה. 1, 2, 3, 4. טה. בואו ננסה לשלב 2 מהערכים הריתמיים שלמדנו בתיבה אחת. זה משהו שהוא מן הסתם מאוד מאוד נפוץ במוזיקה, ואתם יודעים, לא כל פעם יש לנו רק או רבע, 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 או חצי וחצי, או שלם בלבד. המון פעמים יש לנו יותר מערך ריתמי אחד בתיבה, ואנחנו צריכים לדעת להתמודד עם זה. אז כאן יש לנו בעצם רבע, רבע וחצי. בואו נראה איך אנחנו שרים את זה. אני שוב ישיר תיבה מקדימה. 1, 2, 3, 4. טה, טה, טה. אוקיי, בואו נראה איך כל מה שעשינו עד עכשיו מתבטא במוזיקה עצמה. אני אנגן עכשיו את 4 התיבות האלה. תנסו לעקוב אחרי התווים. אין כאן שום דבר חדש, ואת כל הערכים הריתמיים האלה אנחנו למדנו. בסדר? 4 תיבות. תודה שהייתם איתי כאן בשיעור, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. ביי ביי.